אז יש לנו היום אורח מכובד בשם מורד שטרן, שאני כבר מחזרת אחריו יותר משנה, נכון? אני כבר מזמן עוקבת אחריך, ברגע שראיתי, דרך אגב, דרך אונו, פרסום של הספר שלו, שובר שוויון, שאז הוא רק היה בהתחלה להוציא לאור, ופתח פרויקט גיוס לזה, וסיפר על הספר, ובאותו זמן אני בדיוק רק הקמתי את הקהילה אונוטוק, זה היה רק בחיתולים, ולא היה לי מדריך איך עושים את זה, לא ידעתי איך עושים את זה, ומיד כשראיתי את הספר ואת הכותרת של הספר, שזה מה שמשך את העין, שמשלבת שלושה היבטים של מיתוג אישי, קהילות ונטוורקינג, והכל על ציר של למידה עצמית, אמרתי, וואו, זה בדיוק זה, זה בדיוק הנוסחה. וחיכיתי לספר שלו, קיבלתי אותו בסוף שנה שעברה, בדצמבר, והפוקוס שלי כבר היה אחר, לא פחות קהילות, אלא יותר מיתוג אישי. דרך אגב, פאתי, כשאמרתי, שאלתי אותך איפה בעצם מתחילים, וגם שאלתי את מורד קודם. אז, ומורד היה נורא עסוק, ואיכשהו, כנראה הדברים מסתדרים עם הזמן, נכון, מורד? אם צריך להיפגש, אז נפגשים בסוף, והנה הוא פה, דווקא הוא הציע לבוא אלינו, אז אני מאוד שמחה שאתה פה, ובבקשה תציג את עצמך, ונתחיל את הדיון. יאללה, סבור. אז אני מורד שטרן. מה אני יכול לספר? אז באמת כתבתי את הספר שובר שוויון על כוחם של רשתות הקשרים, המיתוג האישי, הנטוורקינג, ממש בסוף שנה שעברה, זה יצא לאור. אני חושב שאת קיבלת אותו מהראשונים כי הוא בעצם היה במשלוח ישיר אלייך במסגרת הקמפיין, עשיתי קמפיין גיוס המונים שהצליח יפה, כאילו כפול ממה שהייתי צריך, וזה נהדר. מעבר לזה אני עובד בוויקס, היום אני בעצם אחראי על כל הנראות והברנדינג של, נקרא לזה R&D, כל חטיבת הפיתוח, כל המפתחים והמפתחות שלנו והכלים שאנחנו מוצאים. ואני גר בנתניה, אני אבא לארבעה. מה שנקרא, הם אלה שבאמת סוחטים את האנרגיה. וזהו, אני מאוד מאוד אוהב לדבר על כל הנושאים האלה של מיתוג אישי, נטוורקינג וקהילות, כי אני חושב שגם יצא לי לחוות את הדברים האלה. מה שנקרא, ללכלך את הידיים בדברים האלה, לפעמים גם לטעות, ומזה אתה לומד לפעמים הכי הרבה. ולפעמים גם לקבל תוצאות מאוד מאוד מעניינות, כמו לראיין את היועץ של אובמה. זה היה משהו שכאילו באמת היה מונשוט שעשיתי ובאמת פגע. או את היועץ של הילרי קלינטון, שהייתה מזכירת המדינה. או כל מיני סופרים שאני מאוד מאוד מעריך וקראתי את הספרים שלהם, אז זה ממש ליצור איתם קשר. זה למשל היה משהו נחמד. רגע, אבל אני רוצה להבין, מה שאותי הפתיע, כשאני הסתכלתי בפרופיל שלך בהתחלה בלינקדאין, זה שאתה בא בכלל מתחום הייטק, ופתאום קהילות, איך בדיוק זה קרה לך? זה קרה, אני חושב שתמיד אהבתי לכתוב, לדבר טכנולוגיה. אולי נקרא לזה הייטק, אבל יותר רחב, זה טכנולוגיה, כי זה כולל הרבה מאוד דברים, זה כולל גאדג'טים, וזה כולל חדשנות, וזה כולל גם מה שקורה בתעשייה. חברות, מותגים טכנולוגיים, ומאוד מאוד אהבתי לכתוב ולדבר על זה. אז פתחתי בלוג, בעצם ההתנסות הראשונה שלי בלבנות את הקול שלי, כן? זה ממש מושג של, יכול להיות שאני גם חוזר עליו בספר כמה פעמים, לבנות את הוויס שלך. היה הבלוג, והיה לי בלוג, ואף אחד לא היה קורא אותו. חוץ אולי מהמשפחה שלי. באיזה שנה פתחת בלוג? זה היה לדעתי ב-2007, ב-2006. אז הייתה תקופה של בלוגרים, נכון? אני זוכרת, הייטקיסטים היו באים לאיזה מפגש,
ואתה רואה אתם במקום שהם מקשיבים ומשתתפים, הם ישר מתחילים להקליד איזה בלוג. נכון. זה התקופה, נכון? אז היה לי בלוג, ונורא נורא אהבתי לכתוב בו. כתבתי מאוד על תחום שהיה אז חדש בארץ של חוויית משתמש, UX, UX UI היום, אז קראו לזה usability, שימושיות. ולמדתי, ואני חושב שבסוף זה הדבר הכי חשוב שאני מנסה גם לחזור עליו המון המון בספר, זה שאת כל הסקילס, את כל היכולות של מי, איך לבנות ולייצג רעיון, עד כתיבה נכונה, דרך להרים פלטפורמה בלוגים, או CMS לצורך העניין, אתה לומד אם אתה, אם אתה מתנסה לבד. למשל, בן אדם, אם אני אקח דוגמה, בן אדם שלוקח על עצמו פרויקט אישי להרים פודקאסט, לומד איך בעצם לערוך אודיו, כן? הוא פתאום נתקל בכל המדריכים שיש, ומתחיל להיכנס לעולם הזה. והוא נרשם לאפל פודקאסט, והוא נרשם לספוטיפיי פודקאסט, ופתאום הוא מבין מה תהליך ההרשמה, ואיך בעצם מנהלים קובץ MP3, ואיך עורכים את הפתיח ואת הסגיר, ומה זה בעצם בנק של סאונדס, כן, יש פרי סאונדס שאפשר להשתמש, יש כאלה שצריך לקנות, אז יש פה עניין כבר של זכויות יוצרים, ומה זה לרעיין אחרים, או לא, כן, או להביע רעיון. מה שאני אומר זה שבעצם ההתנסות הזאת בבלוג חשפה אותי להמון המון התנסויות בדרך לפאבליש, כן, בדרך לשתף את המאמר, שהתחילו מי על מה אני הולך לכתוב, דרך איך אני הולך לכתוב, וחלה באיך אני הולך להביא קוראים, כן, שיווק נקרא לזה לצורך העניין. והשיווק בעצם פתח כבר את הדלת אוקיי, זה לא רק לשווק חד פעמי, זה משהו שהוא ongoing, זה כבר קהילה של קוראים שמתגבשת, ומתחילה להגיע. וזה בעצם היה הפתח הראשון אוקיי, יש דבר שנקרא קהילת קוראים, הוא לא מאוד מוגדר, בוא נעשה קהילה מוגדרת. ואז התחלתי לשחק קצת עם וואטסאפ, וזו הייתה עוד התנסות נהדרת. האמת שאפילו לפני זה אני חושב שאחד הדברים שמאוד מניעים כל אחד מאיתנו, והניעו אותי, היה כאב. באמת באמת כאב גדול. אני זוכר שהייתי צריך למצוא עבודה מאוד מאוד מהר, היה לי זה בעיה בעבודה הנוכחית. וידעתי שזהו, אני חייב לצאת עכשיו במסע של מציאת עבודה ומהר, ואני ממש זוכר איך לקחתי את הטלפון והתחלתי לגלול בנושא הקשר שלי, ולא מצאתי אף בן אדם שאני יכול להתייעץ איתו, או לבקש עזרה, או אפילו לבקש טובה, כאילו של יש משהו, שמעתם על משהו, לא היה לי כזה. והבנתי שכשאני אמצא את העבודה, והלחץ ירגע, הלחץ ירד, אני צריך להתחיל להבין איך אני בונה את הנוכחות שלי במקום, בתעשייה שאני רוצה להיות חלק ממנה, תוך כדי שאני מבין לאן אני רוצה להגיע, כלומר מה התפקיד הנחשק בעיניי, מה העיסוק שאני רוצה להיות שם, ומנצל את הזמן הזה בעבודה, whatever it is, כדי להגיע לשם. כחלק מזה, באמת, היה להקים קהילות. הקמתי, פשוט הבאתי ביחד כל מיני אנשים. וואטסאפ זה אחד מהם, למשל, התחלתי לעשות קהילה בוואטסאפ, שזה היה משהו שהוא מאוד מאוד מוזר, כי רוב הקבוצות היו קבוצות משפחה בהתחלה, שוואטסאפ נכנס. ופניתי... איזו שנה זאת? 2014, דעתי. אבל אז היו חברות השמה, אם היית רוצה למצוא עבודה, היית פונה לחברות השמה, למה דווקא נטוורקינג? מה הרגשת ש... למה היית צריך קשרים אז? תראה, חברת השמה תעזור לך, אבל אני חושב שחברת השמה תיקח אותך so far, כאילו לא למקומות מאוד מאוד גבוהים ומעניינים. כי חברת השמה, שוב, אני לא מבין בחברת השמה, כן, אבל... זה עסק שצריך למלא מכסה מסוימת של תפקידים מסוימים וצורך מסוימים, שזה סבבה. וכשאתה רוצה להגיע לנקודה מסוימת, הרבה מהדברים המעניינים לפעמים אפילו לא מפורסמים החוצה בארגונים. זה קורה. יש תפקידים מעניינים, ופתאום מפה לאוזן, בום,
ואדם נחטף וסגר. ולכן נטוורקינג הוא כלי סופר עוצמתי, שעובד מתחת לרדאר, לדעתי זה משהו שקשה מאוד אפילו לתעד אותו, בכל מה שקשור לקידום אישי, לעבר יעד מקצועי שאתה רוצה להגיע. והיה לי ברור שבלי נטוורקינג מסודר, אי אפשר להתקדם. זה ברור לי. ואני רואה את זה היום, משני הצדדים. עכשיו, נטוורקינג הוא גם, לדעתי אני לא מעט מזכיר את זה בספר, הוא כמו שריר. אם אתה לא מאמן אותו ובאמת עונה אותו, הוא לא יהיה שם ביום פקודה. זאת אומרת, הוא לא היה כשאני הייתי צריך. זה בדיוק מה שדיברנו עם אסף, נכון? זה בדיוק, אסף, אתה רוצה לשתף, כאילו, למה דיברנו על זה? באיזה קונטקסט? אתה על מיוט רק, שחרר את עצמך. אמרתי שאני רוצה להקשיב לו, ואחר כך אני ארצה להגיב. אוקיי, אבל אז זה שיחה, חבר'ה, באמת... תעצרו, תשאלו, כי זה חשוב. אנחנו דיברנו על זה בדיוק. אסף, הוא הגיע לארץ לא מזמן, והוא מחפש עבודה, ויש לו ניסיון מאוד עשיר ומגוון, ולכן לאנשים כאלה לא שגרתיים, שלא בשטנץ, מאוד קשה למצוא דבר שיתאים להם. מאוד קשה. אז מדובר פה על גם מיתוג אישי, זה בדיוק, זה אומנם לך זה היה לפני הרבה זמן, אבל למצב הזה כולנו מגיעים באיזשהו שלב, ועכשיו אני חושב שזה נהיה אפילו אקוטי, כי אתה צריך לדעת למצוא מה מתאים לך עם כל הכישורים, במיוחד שמדובר על בן אדם עם כל כך הרבה ניסיון, וגם ניסיון מגוון. אז אף חברת השמה לא תעזור לך, פשוט עד כאן. נכון, פאטי? יש פה עוד... כן, נכון. אני לא רוצה לתכן לגוע, כן? כאילו, אני לא, חשוב לי להגיד, אני לא אומר שחברת השמה היא לא טובה. שאלת אותי למה חברת השמה, ואמרתי, לפעמים אם אתה רוצה באמת באמת להגיע למקומות מסוימים, יכול להיות שחברת השמה תעזור, אבל למה לא גם שיהיה לך עוד כלי, וזה באמת אני פה. זאת אומרת, זה חשוב לי רק לחדד את זה. אני לא צעיר, אני 45, אבל כל הקריירה שלי הייתי יזם ועבדתי כעצמאי, כאילו ניהלתי חברה כמנכ״ל. חזרתי לארץ, ואז אתה מגיע למצב שאתה באמת צריך למצוא תחום התמחות אחד, וזה בעייתי מבחינת מציאה של עבודה, במיוחד כשכיר, תוסיף את כל מה שאמרת, ואתה צריך פשוט להמציא את עצמך מחדש כדי למצוא, למתג את עצמך מחדש. יש מעבר מאוד רציני בין יזם ובעל חברה לתפיסת מחשבה של שכיר שוב פעם. אז נגיד במצב של אסף, אוקיי? ממה הוא צריך להתחיל? הרי כל אחד, כאילו, ממה הוא צריך להתחיל עכשיו? לבנות קודם נטוורקינג, או לבנות לעצמו פרופיל בנוכחות חזקה, או להתחיל להתחבר לקהילות, או שזה גם וגם וגם. מה במקרה הזה? אני חושב שבאמת תמיד גם וגם וגם הוא מאוד מאוד חזק, אבל אני חושב שלפני שמתחילים, או לפחות הדברים שאני ראיתי, כדאי לשבת וכאילו לבנות מפה של לאן אני בעצם רוצה להגיע, כלומר מה הצורך שלי כרגע המקצועי, הצורך המקצועי, ובאיזו טריטוריה אני נופל. כלומר, אם לצורך העניין התעשייה שאני רוצה להגיע אליה היא תעשייה X, אני צריך להבין, או שהתעשייה הזאת בכלל תכיר ותעריך את היכולות שלי ואת ההבנה שלי, צריך רגע להבין מה הלך רוח שהלך שלי. כלומר, מה האתרים, מי הם האתרים שמובילים את השיחה? מי הם השמות הבולטים שמובילים את השיחה, מהם הקהילות שאנשים שנמצאים בתעשייה הזאת לוקחים בהם חלק והם תעשיות נחשבות, מה הטרנדים ומה חומרי לימוד, אפילו מה הז'רגון לפעמים, שאני צריך להתחיל לאמץ ולדבר את השפה שלו
בשביל להשתלב בצורה טבעית יותר. למשל, אני אקח דוגמה את ההייטק, כדוגמה מאוד כללית, יש שמות מאוד מאוד ספציפיים לכל מיני התמחויות בתוך תעשיית ההייטק. כלומר, אם אתה מפתח מסוג מסוים, יש אנשים מסוג וידע פיתוח כשפה מאוד מאוד מסוימת, שזה אנשים שמובילים את השיח דווקא מפתחי מובייל, נגיד. בנוסף לזה, אם הולכים צעד אחורה ומסתכלים על כל התעשייה הזאת, אפשר להבין בצורה די ברורה שהשפה, בלי להיכנס רגע לז'רגון ולכל מיני תתי התמחויות, אבל היא אנגלית. ואין לי מה לעשות כרגע, אם אני לא יודע לדבר אנגלית בצורה שוטפת, יהיה לי מאוד מאוד קשה להיכנס לשם. אחד הדברים שאני עשיתי, שהבנתי שאני רוצה להיות חלק מההייטק הרבה שנים אחורה, היה להבין שאת כל החומר שאני קורא ומבטא, יהיה באנגלית. ממש הכרחתי את עצמו לעשות את זה, גם לכתוב, גם לדבר וגם לקרוא. והקריאה, דרך אגב, אני מכניס עכשיו סוגריים, קריאה של חומרים באנגלית, בדרך כלל היא טובה בהרבה מעברית, כי בדרך כלל, עם כל ה... יש כבוד לעיתונות הישראלית, והכל בסדר, אבל רוב החדשות החשובות מגיעות מעבר לים, ובעברית, במקרה הטוב, מישהו לעס לך ותרגם לך, והנה, זה יכול להיות שהוא שכח דברים, ויכול להיות שהוא... זה יד שנייה. אז להיות מחובר לערוצי תקשורת מהמקור הראשון זה תמיד טוב, ולכן אנגלית, זו דוגמה לא רעה בכלל לשפה שאנשים משתמשים. דבר נוסף זה גם מלבד מובילי הדעה, מי האנשים שבאמת נחשבים הקולות הדומיננטיים, אלה שנחטפים לעבודות, כן? מה הם עושים, איפה הם נמצאים, מה הם מדברים. זה גם להבין מה עם, אני קורא לזה לפעמים, החגים, ההולידייז של התעשייה הזאת. למשל, אם אני רוצה להיות חלק מתעשיית המובייל, כן? והגאדג'טים, וזה מה שמעניין אותי, אז איפשהו, אם אני לא טועה, זה השביעי לאוקטובר, אני צריך לדעת שזה היום שהאייפון הוצג לעולם על ידי סטיב ג'ובס. למה זה חשוב? זה חשוב כי בשיחה האינטרנטית קהילתית, זה יום שאם אני יוצא החוצה עם תובנה מסוימת, עם עדכון מסוים, אני יכול להיות במקום מאוד מאוד אקטואלי. זאת אומרת, יש היום כוח, אם מסתכלים רגע על אתרי חדשות, כן? אתרי חדשות הם סופר אקטואליים, כל הזמן מה חדש, מה חדש, מה חדש, והאקטואליה הזאת הרבה פעמים מצליבה את עצמה עם ימים, סתם יום האישה. יום האישה, ואז יש כתבות מאוד מסוימות שאנשים משתלבים בהם, כי זה יום ספציפי, אקטואלי, שמכניס סיפורים שהם לא דווקא אקטואליים, כן? הם רב שנתיים, הם לא דווקא של מועדים ספציפיים. ולכן כשרוצים להיות חלק מתעשייה מסוימת, צריך להתחיל ולנתח אותה ולמפות אותה, ולראות מה הם אותם מניעי שיחה או מרכזי כוח שצריך להיות בהם. ואם אתה לא שם, אז לפעמים אתה לא קיים, כי יכול להיות שאתה מדהים במה שאתה עושה. באמת, אתה יכול להיות, הדבר הכי טוב שקרה להתנסות הזאת, לנישה הזאת, ודרך אגב, אני חושב שדיברתם קצת על ניהול, כן? גם ניהול זה סוג של התמחות היום, אנשים מדברים ניהול לסוף, אז אם בן אדם מגיע עם ידע מאוד מאוד אינטנסיבי בדבר הזה, זו פרקטיקה שהרבה אנשים רוצים ללמוד. דרך אגב, אתה גם כותב בספר שלך שהיום הקורות חיים האמיתיים זה לאו דווקא מה שכתבתי במסמך וורד, אלא זה דברים שבן אדם עושה בפועל, ודווקא יכול להיות שבהתנדבות אפילו. נכון. זה נכון מאוד. אני חושב היום שקורות חיים, כלומר, אני חושב שמי שכתב את זה יפה ונפל לי הסימון שם, זה מישהו בשם סט גודין, שריאנתי אותו גם אחרי שקראתי את הספר, הוא גם אחד מהאנשים שפשוט יצרתי כאן קשר, ומאוד התלהבתי מהספר שלו, והוא הסכים לענות לי על כמה שאלות שיהיו כרעיון, ושאלתי אותו על זה, אמרתי לו, אם תוכל להרחיב את הנקודה של, שאתה אומר שאנשים היום חושבים שקורות חיים זה הדבר החשוב, ומה יש לך להגיד על זה, ואז הוא באמת אמר דבר מאוד יפה, הוא אמר ש...
היום התעשייה לא מחפשת, הוא קרא לזה גלגלי שיניים. העובדה שיש לך קובץ PDF או Word, שאומרת כמה ממושמע היית בעבודה הקודמת שלך, היא לא הדבר שארגונים מחפשים. בטח בעולם שהולך ונהיה מתוחכם יותר, ולכל אדם יש יותר אחריות והשפעה. היום אני חושב שגם ארגונים מבינים שכמעט כל עובד הוא שבריר, אז בכלל יש הרבה מאוד השפעה וכוח לכל אחד, ומה שהם רוצים לראות זה מה מניע אותך. ואם במסגרת התנדבויות, שזה דבר נהדר, יש לי סיפור נהדר על התנדבויות שמתחבר גם לבלוג שדיברתי עליו בהתחלה, אבל אם אתה עושה ויוזם, גם אם זה פרויקטים קטנים, אני אתן דוגמה לפרויקט קטן שהפך לפרויקט גדול, שאחר כך חזר לי בעבודה, למשל. כשהתחילו השריפות בקרמל, אני ישבתי בבית לתוך הלילה ובניתי מפה, מפת גוגל אינטראקטיבית, ובעצם פניתי לקהילה, פניתי החוצה וביקשתי מכל מי שמזהה שריפה, שיעדכן אותי. ובעצם התקנתי את כל השריפות האלה על המפה. מה שזה יצר, זה יצר מצב שהמפה הזאת הוטמעה במאקו ובכל מיני אתרים בחו"ל ובארץ, ובעצם היא הגיעה לדעתי 800 אלף, כמעט 900 אלף צפיות באותה תקופה, זה המון, זה המון. ויצר איתי קשר חיל האוויר. וממש אמרו לי, תן לנו את הגישה למפה, אנחנו רוצים להתחיל להשתמש בה בשביל חיל האוויר, אז כמובן שאתה לא תגיד לחיל האוויר לא. קפצתי את הגישה, הם לקחו את זה משם, וממש fast forward כמה שנים טובות, מגיע אלינו מישהו לעבודה בחיל האוויר, בתפקיד בכיר, ואני מתחיל לדבר איתו, מה העניינים, מה פה, אתה מחיל האוויר, איזה קטע, כי פעם, התחלתי לספר על הפעם, בוודאי, אני זוכר, אני הייתי שם, וקליק, והנה מישהו שהוא בכיר, ופתאום, החיבור הוא מאוד מאוד טבעי על בסיס ניסיון של פרויקט שיזמת לבד, וכמובן שקשר מחיל האוויר הוא תמיד טוב, לא שיש הרבה מה לעשות איתו, כן, אבל זה פעם הזמינו אותי להרצאה, ואתה מכיר קצת אנשים, ונטוורקינג זה תמיד חשוב, אז זה עוד נקודה איך הכל מתחבר בסופו של דבר. אבל אם נלך רגע לבלוג, אני חושב שהבלוג, או עשייה של יצירת תוכן, ויש פה המון מה שצריך לדבר על ליצור תוכן, כן, הוא לא חייב להיות כתוב, הוא יכול להיות מוקלט, הוא יכול להיות סאונד בלבד, הוא יכול להיות הרבה מאוד דברים, אבל במקרה האישי שלי אני בחרתי לכתוב. וכמה חודשים אחרי שפתחתי את הבלוג, פנו אליי מאיזשהו ארגון, עמותה, שנקראת UPA, היא לא קיימת היום, זה Usability Professional Association, שביקשו ממני בעצם להיות מי שינהל להם את היחסי ציבור, ולא היה לי שום ניסיון ביחסי ציבור. זה כמובן הכל בהתנדבות, כי זה עמותה וללא שכר, ואמרתי כן, אני מוכן להתנדב ולנהל את היחסי ציבור, לקחו בחשבון שאין לי שום ניסיון. וזה נתן לי, אם אמרנו את המושג רגע ללכלך ידיים, שוב פעם ללכלך את הידיים ביחס, ואיך פונים לעיתונאים, ואיך יוצרים סיפור שיכול לעניין אותם. והשיא של זה היה בעצם שפניתי ל-Ynet, והם אמרו, אוקיי, ויצרנו בעצם, יצרנו טור דו שבועי או שבועי, לא זוכר מה זה היה, קראו לו ביקור רשת, כאילו ביקור ברשת, שהלך ובעצם ניתח אתרי אינטרנט מהזווית ה-usability שלהם, כמה הם קנים לשימוש, כמה הם נעימים לעין, וככה נוצר לי בעצם קשר עם עיתונאי, ראשון, שעד היום אני שומר על הקשר, והוא המליץ עליי לתפקיד אחר כך במשרד ראש הממשלה, שבמסגרת התפקיד שלי גם הגעתי למשרד ראש הממשלה. אז התנדבויות, אני חושב, נותנות לבן אדם יכולת להרחיב אופקים, להרחיב ידע והתנסות, ולהתגלח על חשבון מישהו אחר שבעצם מתגלח עליך. אז בעצם זה win-win, ולכן לסטודנטים הרבה פעמים אני מאוד מאוד ממליץ. היה לי פעם איזשהו סטודנט שהתחיל, אני גם הייתי מרצה באקדמיה, וכשסיפרתי להם, היה סטודנט שממש נלחם איתי. אני לא מוכן לעשות שום דבר אם לא משלמים לי כסף. אז אמרתי לו,
אין בעיה, כי הוא תעשה מה שאתה מבין, אבל קח בחשבון שבגישה הזו, אתה תמיד תישאר במקום, כלומר, אתה בחיים לא תוכל לבוא ולדרוש הרבה מעבר למה שאתה עושה היום, כי כל פעם הגדילה שלך תהיה נורא קטנה. הרי לא שלם לך אם אתה לא יודע, ואתה לא תדע אם לא תעשה. ולכן התנסות כמו התנדבות, או פרויקטים אישיים שאתה מוביל לבד, אתה בעצם ארגון של one man show כזה, הם משהו מאוד עוצמתי כקיק לקריירה. זה בוודאות, אם בן אדם מוכן. האמת היא זה גם מפתח איזשהו שריר, שאתה גם מתמחר, אני יכולה להגיד על עצמי, ברגע שיש לך רעיון, ואתה מצליח לממש אותו, בא לך עוד לעשות דבר שחלמת עליו ועוד לא עשית. ואתה כבר לא מחפש מישהו שאפילו ירשה לך, אני גם אהבתי שכתבת על זה, אתם רוצים לעשות מה שאתם לא צריכים רשות של מישהו, פשוט תעשו את זה, תחילו לעשות ותגלו שאפילו עוד אנשים יצטרפו אליכם, וזה ממכר, זה פתאום הפך להיות הרגל, אם אני פתאום אפילו פונים אליי, כי יודעים שעכשיו אני, כל דבר שצריך להזיז נגיד, ואני מתחברת לזה, כי זה חייב לבוא מבפנים, כי זה, אף אחד לא משלם לך על זה, אז אתה חייב להיות self-motivated כדי לעשות את זה, אז צריך ממש להתחבר, אז פונים אליי כשיודעים שנגיד אני תחום הקהילות ועוד תחומים של חינוך, אז אני שם, אני כאילו כולי, והרבה אומרים לי, מקבלת על זה כסף? אומרת, לא, אז למה את עושה את זה? כי אני אוהבת את זה, זה מה שנותן סיפוק, אבל בסופו של דבר אני מסכימה איתך, ברגע שאתה עושה משהו, מישהו רואה ואז בא אליך, זה כמו טנגו כזה, אתה לא לבד שם, רואים אותך, אתה עושה צעד, מישהו בא לקראתך, אתה עושה צעד למישהו אחר, מישהו בא לקראתך, ואז פתאום אתה רואה סביבך המון אנשים, שפתאום מגלים עניין בדברים שחשבת שאתה לבד בהם, יש בזה המון כוח. האמת שזה מזכיר לי, אפרופו, אף אחד לא נותן לך טייטל, א', אף אחד לא נתן לי רשות ולא ביקשתי רשות, למשל עם המפות, אבל גם בזמן הקורונה, לא ביקשתי רשות לעזור למשרד הבריאות. כשראיתי שיש להם ערוץ טלגרם, סיפרתי על זה גם, שאין לו את אותו וי כחול של וריפיקציה, שזה הערוץ הרשמי. כלומר, כל אחד היה יכול להתחזות אם היה לו טלגרם לערוץ של משרד הבריאות, ובעצם לעשות המון המון פייק ניוז, שזה היה סיפור אז. ובעצם על דעת עצמי פשוט פניתי לטלגרם, תקשיבו, זה מה שקורה במשרד הבריאות הישראל, וככה הם נלחמים בפייק ניוז. ואז הטלגרמים מאוד התלהבו, כי הם אף פעם לא שברו על זה שממשלה עושה שימוש בטלגרם בשביל לטפל בקורונה. אז הם חזרו והתחילו למפות את הפלטפורמה, להבין איזה עוד מדינות עושות את הדבר הזה. וכמובן שהם נורא התלהבו, והם אמרו, תקשיב, חבר אותנו למי שמנהל את הערוץ הזה. ואנחנו ניתן להם וי כחול, ונעזור להם, וכל מה שהם צריכים, נעמיד להם צוות. הלכתי למשרד הבריאות. אמרו, תקשיבו, יש לכם פה הזדמנות נהדרת, בואו נחבר. והחיבור נעשה. הם קיבלו וי כחול, ואנחנו רואים, היה להם מאות אלפי עוקבים, זה המון, יותר זה המון כוח, הם לא צריכים את הדבר הזה. וככה היה לי בעצם קשר לדובר של משרד הבריאות, שזה נחמד, אין הרבה מה לעשות עם דבר, זה נחמד. אבל מה שקרה היה שקיבלתי טלפון אחרי שנה, שימו לי כמה זמן, אחרי שנה שזה נגמר, פנה אליי מישהו מחדשות 12, מהאתר של N12, אמר לי, תקשיב, אנחנו פותחים מדור חדש, קוראים לו ביזנס, וראינו את המקרה שעשית עם משרד הבריאות, אנחנו רוצים שתכתוב לנו טור דעה. ותתחיל מהמקרה עם משרד הבריאות. יאללה, בכיף, בוא נעשה את זה. ולקבל שם במה, בדרך כלל זה מאוד עוזר לי עם הספר, כל כתבה שלי שם נגמרת עם לינק בעצם באתר הספר. אתה רואה איך הכדור של אגד זה הולך ובעצם צובר תאוצה ממשהו שבאמת אף אחד לא הסמיך אותך לעשות. אף אחד לא הסמיך אותי לחבר בין טלגרם למשרד הבריאות, אבל גם לא שאלתי. לא באתי לפגוע, באתי לעזור. לא יש לו מה לעזור, בדרך כלל דברים בסדר, והתוצאות יכולות להיות תוצאות מאוד מפתיעות, שזה נחמד. לגמרי. אתה יודע, החלק הכי קשה היה בכל
אני לקחתי ברצינות את כל ההמלצות שאתה כותב בספר, כאילו ממש הלכתי ליישם אותם, אני גם שיתפתי אותך בדרך, כל הזמן שקראתי את הספר שלחתי לך אפילו צילומים איפה אני קוראת אותו, בחוף הים, במרפסת שלי, ותמיד הייתה איזו שאלה, ואתה כיוונת אותי או נתת לי משוב, זה היה ממש חוויה. האמת היא, זה נושא נפרד, שאני חושבת שכדאי לפתוח אותו, איך בן אדם משווק את הספר שלו, ובונה את הקשר עם הקוראים, ואחרי שהקורא רכש, הוא ממשיך את הדיון איתו ומלבה אותו, זה חוויה שלא הייתה לי אף פעם. גם להכיר את המחבר, גם להיות איתו בקשר אישי, וללמוד ממנו, ואחד הדברים הכי קשים היה לי זה באמת תוכן, לכתוב תוכן, והגעתי לאיזושהי שורה בספר שאומרת, זה לא nice to have, זה חובה, זה חייב להיות בלוז, וצריך לקחת את זה ברצינות, לא צריך לחכות למוזה שתבוא, או איזה מישהו שיבוא, אלא צריך לתכנן את זה, זה אסטרטגיה, ואז הכי היה לי קשה באמת לכתוב, כי אני לא סופרת, אין לי את הקישורים הזה, אף פעם לא כתבתי דברים, אמרתי לעצמי, על מה אני אכתוב כבר, באיפה אני אכתוב, אז אמרתי לעצמי, טוב, אני אתחיל בקטנה, באמת, בקטנה, אני אתחיל לכתוב על NFT, על משהו שאני עשיתי עליו עבודה אקדמית, אז אני אקח משם חלקים, וקצת אני אתחיל בזה, התחלתי טיפות לכתוב בלינקדאין ככה, אפרופו זה מתחבר למה שאתה אמרת, שהתחלתי לכתוב אחרי כמה זמן מישהו פנה אליי, זה בדיוק מה שקרה לי, אחרי 5 מאמרים פנה אליי מישהו שהציע לי לעשות הרצאה בפלטפורמה דיגיטלית, ואני הייתי בהלם, ושאלתי אותו איך הוא הגיע לזה, הוא אמר, כי אני רואה שאת כותבת על זה. כן. וזה באמת לא צריך לפחד, צריך להתחיל, זה גם אתה כותב את זה, אתה אומר, רק תתחילו, שום דבר לא יקרה לכם, זה מדהים, זה עובד, בדוק. כן, אני חושב שצריך באמת פשוט להתחיל, והדרך הנכונה היא, אם דיברנו על מיפוי, זה דבר אחד, אבל זה דבר מאוד מאוד אישי ומאוד מאוד משתנה, אבל יש דבר אחד שלא משתנה, וזה באמת אולי כל נושא של ניהול זמן. כי בסוף ליצור, לא משנה מה, לוקח זמן. ורובנו בערב או בזמנים כאלה ואחרים לא מקצים את הזמן. מעדיפים לשבת ולצפות בטלוויזיה, שזה בסדר, אין לזה שום דבר, אבל לא יודעים להכניס את אותם באמת משבצות זמן של עשייה בשביל עצמנו, בשביל הקריירה שלנו, והוא אני חושב שמה שניסיתי נורא נורא לשקף בספר הזה, היה שהקריירה היא בעצם בידיים שלנו. זה לא שאנחנו באמת, זה חשוב, וגם חשוב להיות עובד טוב מאוד, ולעשות את העבודה שלך על הצד הטוב ביותר, ואם אתה יזם אז לעשות את הסטארט-אפ או את החברה שלך, ולהביא אותו לצד טוב ביותר, והכל חשוב. אבל לצד זה צריך גם לעשות את המעבר. והמעבר זה באמת איפה כל הידע הזה מתגבש, מתרחב, פוגש אנשים אחרים בקהילה. איפה אתה יוצא מהבועה הזאת של מקום העבודה, ובעצם מדבר או יוצר איזשהו סוג של תוכן ואינטראקציה עם אנשים מעבר לארגון. אני יכול להגיד, כמו שאמרתי, אתה לומד הכי הרבה כשכואב לך. ועבדתי פעם במקום מסוים, שהדרך להעביר מידע לוועד מנהל מסוים באותו ארגון, היה דרך ממייל כזה שבועי שהיה יוצא אצלנו כל שבוע. וכל פעם שהייתי מגיש את העשייה שלי לאותו מייל, הוא היה נחסם. מי שהייתה אחראית על זה הייתה חוסמת את העדכונים שלי, ולא יכולתי להראות, כאילו, תראו, עשינו ככה, עשינו ככה, עשינו ככה, כמובן שהדעה שלהם על מה שקורה בארגון, ועל מה שנגיד מי עשיתי בארגון, נקבעת על בסיס הדבר הזה. ואני לא שם. אם אתה לא שם, אתה לא קיים, כי זה המצב.
והבנתי שצריך לדעת איך אני עוקף את המנגנון הזה, ובעצם מגיע אליהם ומנגיש להם עשייה, בלי שאני עובר דרך הערוצים המקובלים, עד שהם חוזרים אל אותה מי שאחראית על אותו ערוץ תקשורת, ושואלים למה זה לא הופיע שם. ואז אני בעצם מסובב את הגלגל. יש סיפור נורא משעשע, ששמעתי פעם, בחור בשם ינון לנדנמן, שניהל את הקמפיין ואת השיווק של קוקה קולה בישראל. והוא סיפר לי פעם שהקמפיין הכי מוצלח שלו היה כשהוא למד את הדרך של מנכ"ל קוקה קולה, אני לא זוכר אם זה היה קוקה קולה או חברה אחרת, מהבית לעבודה. למה? כי אז הוא ידע להציב את כל השלטים ואת כל הפרסומות הכי גדולים בדרך הזו. ואז המנכ״ל בטוח שהעבודה מצוין, כי זה מה שהוא נחשף אליו. וצריך להבין, כשחושבים על קהל היעד שלנו, כן, מנכ״ל הזה זה מנכ״ל שבעצם כל מה שהוא אומר, אם המנכ״ל אומר שהעבודה טובה, כי היא טובה, אבל זה טריק, כן? וצריך להבין מי בעצם קהל היעד שלנו, ואיפה הם הולכים, ואיפה הם מסתובבים, ולהציב שם את השלטים, אם ניקח רגע את הדוגמה הזאת. אז זו נקודה שהיא חשובה, כי כל אחד יש לו ראייה מאוד מאוד צרה. השאלה אם אנחנו מבינים איפה כל אחד נמצא, ואיפה הראייה ממוקדת, ולהיות שם. בסדר, זה גם כן יכול קצת להוסיף לשיחה עוד איזשהו אלמנט מעניין. יפה. אז יכול להיות שצריך להתחיל לשים את עצמך בתוך קהילה מקצועית כלשהי, אני חושבת שזה דרך כניסה חלקה יותר, מאשר להתחיל לחפש לבד את הקהל יעד הזה, אז אתה יכול למצוא איזושהי קהילה כבר קיימת, בנושא ספציפי שאתה גם מתחבר אליו, או רוצה לדבר עליו, ודווקא בתוך קהילה אפשר לצמוח, כי אז יש לך כמו רשת ביטחון כזאת, גם זה בסדר לבקש עזרה, או לשאול, או להתחבר, זה בא בצורה טבעית מאשר אם אתה סתם מציע למישהו חברות, נכון? זה נכון מאוד אפילו. אני חושב שבסוף אנחנו חיות מאוד מאוד חברתיות, ואחד המשאבים המוגבלים היום, מלבד זמן כמובן, זה משאב של אמון, וכשאני רוצה למשוך מישהו לאיגוד שבו אני עובד, אני לא אמשוך מישהו שאני מהמר, כן? אני לא רוצה להמר על הדבר הזה, כי זה השם שלי, ואם האיגוד ייפגע, בגלל בן אדם שהבאתי, זה יכול להיות לא טוב, או הבאתי זה לא נכון, או שהמלצתי, כן? וקהילה נותנת מסביבה בטוחה להכיר אנשים באופן שהוא לא עסקי פר סי, כן, לא עבודה, הוא לא חברתי פר סי, איפשהו באמצע, והמקום הזה במנעד שלו, בין כל הפעילויות, בעצם יכול ליצור חברויות או נטוורקינג, כי יש לזה אלמנט עסקי בסופו של מקום הזה, וזה בסדר, אבל גם ליצור את אותו בסיס לאמון. מבעצם לראות ולשמוע אנשים ולהקשיב להם וללמוד עליהם. אז אני חושב שקהילות הם מקום, לוקחים את זה לפעמים, אני חושב שקהילה היום היא buzzword נורא נורא שחוק, אבל אם רגע שמים בצד את הבאזוורדס האלה ומבינים שמדובר במקום, בין אם פיזי או דיגיטלי, לרוב דיגיטלי, בטח בקורונה, שאנשים עם עניין מסוים, או ניסיון מסוים, או אלמנט דמוגרפי מסוים שמאחד אותם, מתקבצים ביחד, אתה לומד המון. אחד הנקודות שאולי שווה ככה לענות, אני לא שאני רוצה לקראת הסוף, אני חושב שהיום, אם התחלנו את השיחה בזה של למידה היא הבסיס, כן, הלמידה זה בעצם הבסיס של אותו משולש. למידה קורית מהרבה מקומות, היא קורית מספרים, זה נהדר. היא מתרחשת כשאתה קורא את אתרי החדשות הרלוונטיים והמקצועיים, שזה אחלה. אבל כל אלה עוברים הרבה מאוד עיכובים בדרך.
החדשות עוברות את האורחים, ולפעמים יש להם אג'נדה, והספרים עוברים את האורחים הספרותיים ואת ההדפסה עד שהם מגיעים אליך ליד, וגם ככה גם נגיד בחדשות או בטלוויזיה. אם אתה נמצא בתוך קהילה שחיה, מדברת, מקשקשת, מבלבלת את המוח, ואפילו לפעמים גם מדברת על רכילות, שהיא רכילות תעשייתית, עקומת הלמידה שלך, או האופן שאתה לומד, הוא על סטרואידים. כי אתה כל היום חי את הטקסטים האלה, אתה כל היום חי את התקשורת הזאת, של אנשים שנמצאים באותה תעשייה שאתה חלק ממנה, רוצה להיות חלק ממנה, ולא מחכה לכתבה הבאה שאתה לבין מרקר. הידע הזה, שאולי יגולם בכתבה הזאת עוד שבוע, כי אתה כבר יודע את זה, כי אתה כבר שמעת על זה, זה אומנם לא מבוסס, ולא הלך שום עיתונאי ובדק את זה, נכון, יש חסרונות יתרונות לפה ולפה, אבל אתה כל הזמן חי את זה, וכשאתה כל הזמן חי את זה, והתעשייה שלנו הופכת להיות כזאת שמתעדכנת מיום ליום, בטח בהייטק, כן, אנחנו גם מדברים על זה, כי התוכנה משתנה, והשפות משתנות, ויחסי כוחות משתנים, והרגולציה נכנסת לתמונה, אז כשאתה חי את זה ויודע את זה, אתה מנחס לעצמך יתרון, אני קורא לזה לפעמים יתרון לא הוגן, כי חברי צוות שלך שלא עושים את זה, לא יודעים את זה, וכשאתה בא ומציג איזשהו רעיון או כיוון חדש, ויכול לבסס את זה על בסיס דברים שאתה מוצא, או כיווני רעיונות שנחשפת אליהם, אתה במקום אחר, מקום הרבה יותר מתקדם. אתה גם עלול פתאום להרגיש שאתה גם אולי מגיע לך מקום אחר יותר טוב, וזה גם בסדר. אני גם חושבת שגם אמרת את זה, אבל חשוב להגיד את זה, הלמידה הזאת שאתה בהקשבה ואתה לומד, היא צריכה להיות פרואקטיבית, לא מספיק שאתה פסיבית סופג את זה, באיזשהו שלב, זה גם אחד העקרונות הקהילה, זה לא רק לקבל, זה גם לתת. תמיד כשאתה בא לאנשהו, תמיד אתה יכול גם לתת משהו, ונגיד זה קרה לי הרבה פעמים, נגיד איך הגעתי לאורק, אני הייתי, ראיתי את הפרסום שמחפשים אחראית על הדיגיטל באורק, בקהילה שנקראת דיגיטל לראש, זה קהילה של פרופסור ישע סיוון, ונכנסתי לשם, כי בדיוק הייתי בתחילת הלימודים של הדיגיטל, אז חיפשתי, אפרופו, אני כאילו משחזרת אחורה, איך זה התחיל, ובאמת איך הדברים מתגלגלים, אני התחלתי ללמוד את התואר, וחיפשתי כל הקהילות שעוסקות במילה טרנספורמציה דיגיטלית, ככה הגעתי לקהילה, ובתוך הקהילה ראיתי את הפרסום, ככה הגעתי לאורק, בסופו של דבר עשיתי שם סטאז', ומשם בעצם הגעתי למעגלים שלא הייתי מגיעה, אבל חוץ מזה, כשהגעתי לדיגיטל ראש, גם הצעתי משהו מתוך מה שאני ידעתי מהניסיון הקודם שלי, שהם גם חיפשו אצל חברי הקהילה, ומשם גם הגיעו שיתופי פעולה, אז כשאתם מגיעים לקהילה, תהיו פרואקטיבה, ובכלל אני חושבת, זה טיפ שהתחילו גם לתת בקורונה, להתחיל לחפש עבודה בצורה יותר פרואקטיבית. גם דיברנו על מיתוג אישי, זה שוב, זה להיות פרואקטיבי, אתה מחליט בשביל עצמך איזה קריירה אתה רוצה, ואם אתה רוצה משהו, תלך ותיקח. ואם אתה רוצה איזושהי משרה, אתה אפילו, אני זוכרת באחד ההרצאות, מי שאמרה את זה, ואני הייתי ממש נבלתי מזה שהיא אמרה את זה, אתם יכולים אפילו ישירות לשלוח הודעה למשאבי אנוש, או למנכ״ל אפילו אם זה סטארט-אפ. ואני חשבתי לעצמי, מה? אפשר לעשות את זה בכלל? והיום אני חושבת זה משהו שאנשים עושים, נכון? לגמרי. אני חושב, בוא נעשה, אני אנסה לענות על זה, או רוצה להוסיף לזה איזשהו זווית טיפה אחרת, אני הייתי, הגישה שלי היא פחות לשלוח הודעה למנכ״ל הסטארט-אפ, אם הייתי רוצה להתקבל, אלא יותר לנסות ליצור שיחה במקום של ווין ווין, כי אם אני פונה אליו בשביל לחפש עבודה, אז ווין ווין אחד לעצמי, אולי גם לא אם אני תותח גדול, כן, אבל בוא נשים רגע את הדברים, הוא מקבל פנייה של מישהו שמבקש משהו.
פנייה מהסגנון הזה שווה לעשות כשאתה בא ומציע משהו. רעיון, או לבוא ולהיחשף לקהילה שלך. הווין פה הוא מאוד מאוד חשוב, וזו גם ראייה לטווח ארוך יותר. אני באמת מאמין, וגם התחלנו את השיחה מזה, שכל הנושא של לבנות את השם שלך, את הרשת קשרים שלך, זה לא משהו שאתה עושה בלחץ. אני צריך עבודה, אני צריך עכשיו רשת קשרים, מי הולך לבקש? כי זה לתת. ולתת בדרך כלל אתה עושה ממקום יותר חזק ורגוע, ולא ממקום של SOS. ולכן באמת היה לי ברור כבר בהתחלה שאני צריך רגע למצוא עבודה בסדר, בפורמולה המקובלת, ולנצל את הזמן הרגוע for the next stage. אז זה ככה מהרבית הזאת. נשאר לנו ממש 9 דקות, ואני אהיה חייב ממש לסיים, לפחות אני צריך את זה. אתם תרצו אולי לעשות Q&A כזה מהיר, שאלות תשובות, או שנמשיך ככה? חבר'ה, תתנפלו על מורד, יש לכם הזדמנות, כי אני שואלת הרבה, אבל יאללה, פאטי, מה את אומרת? יש לך איזו תובנה לקראת הסוף? ממה שהתחלנו השאלה, ועכשיו מה את חושבת? כן, אני חושבת שצריך להשקיע הרבה יותר בקהילות. נניח באוניברסיטה היו לנו כמה סדנאות של המרכז הניהול קריירה, ואמרו לנו ככה, תשקיעו בלינקדין, אבל אחרי זה כאילו לא כל כך הסבירו לנו מה עושים אחר כך, כאילו זרקו אותנו למים וכאילו אמרו לנו, כן תחפשו עבודה וכאילו תפנו ישירות לאנשים, אבל לא אמרו לנו כל כך בדיוק מה ליזום וכאילו איך לעשות את זה. דווקא לא הייתי מטיל את האחריות על אף ארגון, מה הם היו, סליחה? ארגון שנה, איפה שאני... שיסביר לי איך להשתמש נגיד ברשתות חברתיות או דברים כאלה. אחד הדברים היפים כשאתה מסתכל על רשתות חברתיות, זה שהן מאוד מאוד פשוטות לשימוש. אם הן לא היו פשוטות לשימוש, לא היינו נמצאים שם. ולכן, היופי, אני חושב שהכל נמצא בגוגל. איך עושים X, איך עושים Y, נכנסים אפילו ליוטיוב ומקבלים סרטון של אנשים שמסבירים. אז דווקא את הדברים האלה לא הייתי נותן שיעצרו. אם את חושבת שלינקדאין זה פלטפורמה שאת צריכה לטפח, ושוב, זו רק פלטפורמה, זה כלי, זה לא המטרה. כן? יש לך מטרה להגיע למקום מסוים, ולהיות חלק אולי מקהילה או תעשייה מסוימת, אבל בסוף הלינקדאין הוא הכלי. היום יש לינקדאין, מחר יכול שיהיה משהו אחר. ויכול להיות שפה מורה דווקא נקודה די כואבת להרבה אנשים שלא מכירים את הכלים. כמו שאמרת, הם יכול להיות סופר חכמים, יכול להיות אפילו עסק מדהים או רעיון מדהים, אבל מכיוון שאין להם אפילו אוריינות דיגיטלית בסיסית, שלא לדבר על היכרות, כלים אפילו, עזוב עריכת וידאו. אני ואתה רגילים בהייטק כל יום ללמוד כלי, לנו זה כמו לנשום, אבל הרבה אנשים זה קשה להם, ואני חושבת שפה, מפה בא גם הפער, בין גם אם נגיד פאטי, אני מכירה אותה אישית, בחורה מקסימה חכמה, יש לה מה להגיד, אבל בגלל שיש את המחסום הזה של שימוש בכלי מסוים, איך עושים את זה, פה יש הרבה עבודה לעשות. כן, ועדיין אני רוצה להגיד, גם אם יש הרבה עבודה, יכול מאוד להיות ששווה לקחת את הזמן וללמוד את זה. כלומר, לא הייתי עושה לזה מיקור חוץ, כי בסוף אתה צריך להביא את עצמך האמיתי. והדרך הזה היום היא דרך המקומות האלה, דרך הצמתים האלה. הצמתים דיגיטליים, וכמו שאמרתי, האינטרס שלהם הוא להיות נורא נורא פשוט עם אנשים, שאחרת אנשים לא היו שם. וברגע שהבנת איך משתמשים בפייסבוק, אתה בדרך כלל מבין את שאר הפלטפורמות, אולי טוויטר היא טיפה יותר מוזרה לפעמים לאנשים בחוץ, אבל לינקדאין צריכה להיות יחסית בסדר. בקיצור, פאטי, לינקדאין, דברי איתי אחר כך. נכון. שזה לא יהיה המחסום שלך. אוקיי, תודה.
אבל באמת תחום המשאבי האנוש משתנה, וגם אנשי משאבי האנוש צריכים להשתנות. מצד אחד אתה אמרת שמחפשים אנשים מאוד יצירתיים, אבל אחר כך שמגייסים אותם לא כל כך יודעים מה לעשות איתם. כי בכל זאת ארגונים הם בנויים לפי משבצות, ואנשים לא רגיל, הם לא מתאימים למשבצות כל כך. זה תלוי ארגון, כלומר, לא יודע אם לזה הייתה הכוונה, זה תלוי ארגון, יש ארגונים שיודעים, יש ארגונים שאולי פחות יודעים, מה שחשוב זה שאתה יודע, לא נקודה. ולא להתייאש, לחפש את המשבצת המתאימה. כן. אסף. כן. מה אתה אומר? אני אומר שהוא אמר דברים נכונים ומדויקים, הלמידה היא בסיס להכל, פחות חשוב איך נראה לינקדאין פרופייל, יותר חשוב הידע שאתה בניסיון וההתנסות וההצלחה בחיים האמיתיים שהכל מבוסס ללימודים. הוא באמת דיבר על זה כבסיס להכל, ודבר שני באמת להיות פרואקטיב גם בנטוורקינג וגם בלימודים. בהחלט מסכים עם כל מה שהוא אמר. חידד אצלי נקודות, ובהחלט כך לתשומת לב. נכון. מה עם יונתן? יונתן, אתה רוצה גם להגיד משהו? סליחה, אסף, אתה רוצה עוד להוסיף משהו? כן, רציתי רק לגבי מה שאת אמרת, שהארגונים היום הם מאוד בקופסאות ומרובעים. כשמגיע אדם, אני אחרי 25 שנים בארצות הברית כמנכ״ל ויזם, מגיע לפה ואני מוצא את עצמי מסתכל על 20 קופסאות, ואני שואל את עצמי, לאיזה קופסה אני מתאים, כשמי שבוחן את זה מהצד ומייעץ לי, אומר, אתה לא מתאים לשום קופסה, כי אתה מתאים קצת לכל דבר, כי בתור מנכ״ל אתה עובד על כל אספקט של חברה, וזאת הייתה חברת הייטק שהתעסקה במוצרים שהם old fashion, מבחינת השיווק שלה והתפעול שלה ביום יום. ואתה מתעסק בתור יזם ומנכ״ל בהרבה הרבה הרבה תחומים, בכל התחומים בעצם, בביטוח למשאבי אנוש, לדוחות כספיים, לנושאים משפטיים, לרווחיות, למוצר, למיצוב, לפרסום. ואז כשאתה מגיע מכזה מקום ואתה מסתכל על כל המשבצות, אתה שומע, אפילו לא overqualified, תבחר לאיזה ריבוע אתה שייך. כשאתה יודע שאתה בנוי מהרבה ריבועים, אתה אומר את זה אחד שהוא מגיע כאוטסיידר מתרבות ארגונית עסקית אמריקאית לישראל, ואני מגלה פה שאתה באמת צריך להיות מאוד ממוקד בתחום או תפקיד אחד בשביל להתקבל ולהתברג בארגון גדול. אין פה הרבה, אני לא זיהיתי פה לפחות בינתיים הרבה גמישות בחברות שמעוניינות למצוא אנשים שיש להם ידע והרבה מאוד תחומים. אלא אם כן זה סטארט-אפ, בסטארט-אפ אתה עושה את הכל, אבל מה שחשוב באמת זה לא להתייאש, וגם אם אתה לא מוצא את המשבצת, כמו שאמרנו, אתה יכול ליצור משבצת משלך, והיום אני חושבת יש הרבה פתיחות לזה ואפשרויות. בהחלט, וחוזרים ללימודים, וזו הסיבה שאת יודעת, בתקופות של שינוי כיוון, ללכת וללמוד, זה תמיד עושה סדר בראש, מארגן את הדברים ועוזר לנטוורקינג. נכון, ומן הסתם בממסדים כאלה מכירים את מורד, מכירים את אסף, מכירים את פאטי ואנשים אחרים מדהימים, ומקיפים את עצמכם ברשת הביטחון הזאת שהיא הרשת ההתחלתית של הנטוורקינג. אנחנו צריכים לשחרר את מורד, אבל אנחנו לא מסיימים פה את השיח, אתם מזמינים להתחבר אליו, ואני ממש ממליצה לרכוש את הספר שובר שוויון שלו, באמת שווה בטירוף, ותודה רבה מורד, אנחנו ממש מעריכים את זמנך. תודה רבה לך. תודה רבה. יש לו שבוע נעים. ביי, להתראות. ביי.